הדבר אשר דיבר אדוני אל ירמיהו הנביא, לבוא נבוכדרצר מלך בבל להכות את ארץ מצרים. הגידו במצרים והשמיעו במגדול, והשמיעו בנוף ובטח פנחס. אמרו התייצב ואכן לך, כי אכלה חרב סביבך. מדוע נסחף אבירך לא עמד, כי אדוני הדפו. ירבק כושל ויאמרו קומה ונשוב אל עמנו ואל ארץ מולדתנו מפני חרב העיונה. קראו שם פרעה מלך מצרים, שעון העביר המועד. חי אני נאום המלך, אדוני צבאות שמו, כי כתבור בהרים וככרמל בים יבוא. כלי גולח עשי לך יושבת בת מצרים, כי נוף לשמה תהיה. ניצתה מעין יושב, עגלה יפהפייה מצרים, קרץ מצפון בא. גם שכיריה בקרבה כעגלי מרווק, כי גם הם יפנו. נסו יחדיו לא עמדו, כי יום אדם בא עליהם עת פקודתם. קולה כנחש ילך, כי בחיים ילכו, ובקדומות בעולה כחוטב ועצים. כתוב יערה נאום אדוני, כי לא יחקר, כי רבו מערבב, כי אין להם מספר. ובשבת מצרים נשתנה ביד עם צפון. אמר אדוני צבאות אלוהי ישראל, הנני פוקד אל עמון מינו, ועל פרעה ועל מצרים, ועל אלוהיה ועל מלכיה, ועל פרעה ועל הבוטחים בו. ונתתים ביד מבקשי נפשם, וביד נבוכדרצר מלך בבל וביד עבדיו. ואחרי כן תשכון כי מקדם נאום אדוני. ואתה אל תירא עבדי יעקב ואל תחת ישראל, כי הנני מושיעך מרחוק, ואת זרעך מארץ שבים. ושב יעקב ושקד ושאנן ואין מחרית. אתה אל תירא עבדי יעקב נאום אדוני, כי איתך אני, כי אעשך לה לכל הגויים שהדחתיך שמה, ואותך לא אעשך לה, ויסרתיך למשפט.
ונקה לא אלקיקם. גואלנו אדוני צבאות שמו קדוש ישראל. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.